אהלן חברים, ערב טוב, מה העניינים, מה קורה, מה נשמע? אני הולך להזכיר פה עכשיו שתי מילים מאוד חשובות שאני רואה אותם היום בכל עסק, אצל כל לקוח שאני עובד איתו, בכל מקום. תקרת זכוכית. אני גם ארשום את זה. דרך כלל אני לא רושם, פעם אני כן ארשום. יש לנו בסד על הלוח. ונרשום תקרת זכוכית. למה זה חשוב? לכולנו יש תקרת זכוכית. לכולנו יש 24 שעות. לכולנו יש אותו זמן, ובזמן הזה אנחנו רוצים להספיק כמה שיותר. אולי כמה שיותר לקוחות, כמה שיותר עסקאות, לעבוד כמה שיותר. בסופו של דבר, נגיע לאיזושהי תקרת זכוכית. זה ברור, נכון? כולנו מוגבלים בסופו של דבר באיזשהו זמן מסוים. גם אם אנחנו נעלה את המחירים שלנו, גם אם אנחנו ניקח קצת יותר, גם אם אנחנו נחדד את השירותים שלנו, נביא איזה כלי אוטומציה, נעשה תהליכים, בסופו של דבר נפגע בתקרת הזכוכית שלנו. אז אני היום רוצה להתחיל קודם כל מהמסר, אוקיי? אמרתי מה אני הולך לדבר על תקרת זכוכית. המסר, אני כבר אציג את עצמי, המסר הוא בעזרת כלי כמו למשל לינקדין, אני יכול לפרוץ את תקרת הזכוכית שלי עוד קצת. זה לא אומר שאני פתאום לא יהיה לי תקרת זכוכית, כי אין דבר כזה, אני לא מאמין בזה לפחות. מה שכן, אני רק אומר, בעזרת כלי כמו לינקדין, אני יכול לפרוץ את תקרת הזכוכית שלי. זה מה שכולנו רוצים, בסופו של דבר, רוצים להתפתח, רוצים לגדול, רוצים להגיע לכמה שיותר. אז נעים מאוד, אני אבי צדקה, הבעלים של דוקטור לינקדין. אנחנו נותנים שירותי לינקדין כבר מעל לעשור. בעולם הזה, לינקדין היא רשת חברתית, עסקית, כמו פייסבוק, רק של מייקרוסופט, ווינדוס, אופיס, כולנו מכירים. אז לינקדין היא רשת חברתית עסקית, שם אנחנו יכולים לשווק, לעלות שם פוסטים, להגיע לקהל יעד נוסף. יכול להיות שאנחנו כבר מגיעים ללקוחות שלנו בפייסבוק, באינסטגרם, בטיק טוק. אנחנו רוצים להגיע לקהל יעד נוסף, גם רלוונטי ועדיין יותר. איזה לקוחות יש לנו שם? מנכ"לים, מנהלי תושבי אנוש, מנהלי שיווק, מנהלי מוצר. אנשים בדרג גבוה, חבר'ה תהיגו את לינקדין כמקום לאי-טק, תעשייה. הדרג הגבוה, הבכיר, המנהלים, תחשבו על מנכ"לים, תחשבו על דרג ניהולי, לינקדין. למעשה מה שאני טוען זה דבר כזה. אז נרשום פה שנהיה זכירים. לינק, לא נעשה גב, לינק דין. לא עשיתי גב לאף אחד, נכון? הכל בסדר? שרדנו את זה. שני מילים, מעולה. אז אני טוען שלמעשה בעזרת לינקדין אני יכול להגיע ללקוחות גדולים יותר. מה קורה אם אני אמלא את כל הלוז שלי, ואני באמת מאחל לכולם שכולם ימלאו את כל הלוז שלהם רק בלקוחות. רק בעבודה, לא בגזלני זמן. לא, תייעץ לי עניינים, זורף לי את הזמן, מדבר איתי, מתעניין, יש מלא מתעניינים. תציע לי, רציתי, חשבתי. בסופו של דבר לא קונים, לא סוגרים כלום. אז באמת אני מאחל לכולם שיהיו רק לקוחות, ושרק יסגרו, שרק מת יהיה פרנסה. העניין הוא לעבוד עם לקוחות יותר גדולים. על עסקאות גדולות יותר, איכותיות יותר, עם לקוחות שיכולים לרוץ איתנו לאורך זמן יותר רחוק. בסדר? אז בעזרת לינקדין אפשר לעשות את זה. כי אם אני למשל משווק בפייסבוק, אני יכול לעשות B2C, לסגור על לקוחות פרטיים קטנים. בלינקדין אני יכול להתחיל תהליך עם חברות. אוקיי? אז אני למשל היום, בשלוש שנים האחרונות, עובד יותר עם חברות. בסדר? זה אומר בנק הפועלים, זה אומר כלל ביטוח, זה אומר הטכניון, זה אומר אלקטרה, זה אומר שטראוס, ועוד חברות. ובתחילת הדרך זה לא היה ככה. בסדר? בוא נגיד שבתחילת הדרך, הייתי פותח את היום שלי, והיו כמה לקוחות קטנים. פה רואה חשבון, שם עורך דין, פה איזה מישהו מחפש עבודה. והתקרת זכוכית הייתה נמוכה. זאת אומרת, הייתי אולי עובד כל היום, אוקיי? בסוף החודש הייתי מגיע לסכום כמו 10,000 שקלים, 8,000 שקלים, אפילו פחות. התחלתי עם עוסק פטור בהתחלה. והיה פה תהליך. תהליך של להביא, קודם כל מיתוג, שעל זה אפשר לדבר בלי סוף, כן? ועדיין היה פה תהליך של להביא לקוחות יותר איכותיים, יותר גדולים. לקוחות שאני יכול לרוץ איתם לאורך זמן רחוק יותר, ובכל חודש לקחת תשלום ריטיינר וגם לתת להם יותר. אוקיי?
ללקוח קטן אין לי יותר מה לתת לו. אני יכול לעשות לו, לעזור לו בפרופיל, לעזור לו בדף, קצת תחזוק, אוטומציה, וזהו. אין לי יותר מה עוד לתת לו, גם אם אני רוצה. כי הוא לא צריך. אצל חברות זה לא נגמר. תציע שירות קידום ממומן, אם הם צריכים הם יקחו, יש להם תקציבים. אם יש להם צורך בעוד פרופילים, להכניס עוד חטיבה לשירות, הם יעשו את זה. וככה אנחנו יכולים לשבור את הדבר הזה שנקרא תקרת זכוכית, כי לכולנו יש את זה. ומי שיגיד לכם, תשמעו, את תקרת זכוכית אפשר לשבור פעם אחת ולתמיד, זה לא נכון. אנחנו נגיע לתקרת זכוכית חדשה, וזה בסדר. זה בסדר גמור. העניין הוא תמיד לשאוף ליותר. ובלינקדין למעשה מה שאני רוצה להציע, וזה טיפ אחרון, אוקיי, אז קודם כל המסר הוא בעזרת לינקדין אני יכול לשבור את תקרת הזכוכית שלי. והטיפ שלי הוא למעשה, חבר'ה שכבר יש לכם, אתם עושים שיווק בפייסבוק, שיווק אולי באינסטגרם, שיווק אולי בטיק טוק, במקומות כאלה, או אתר וכו', להיכנס גם ללינקדין. אוקיי, רק אם יש לנו כאן נוכחות דיגיטלית. רק אם כבר העליתי פוסטים. רק אם אנשים כבר מכירים אותי. רק אם יש לי איזשהו social proof, אני קורא לזה. אם יש לכם את זה, תיכנסו ללינקדין. בלינקדין יש לנו מעל ל-2.3 מיליון ישראלים, אוקיי? מעל ל-1.6 מיליון ישראלים נכנסים לפחות פעם אחת ביום, כולל שישי, כולל שבת, מעל ל-1.6 מיליון ישראלים שנכנסים לפחות פעם אחת ביום. אלה קהל יד שאנחנו לא רוצים לפספס. אלה קהל יד שאנחנו רוצים לעבוד גם איתו. קהל יד איכותי. הכל עניין של לשווק ולמתג להם בגובה העיניים. כשאני בא למנכ״ל, אוקיי, מנכ״ל של חברות גדולות, ואני רוצה להציע לו שירות, השירות שלי. קודם כל אני אתמחר לו את זה גבוה יותר, ואני רוצה גם להסתכל לו בגובה העיניים. אני רוצה להגיד לו, תשמע, אני הספק הקטן, צורך העניין, אני יש לו מחפש. האיכות שלי מספיקה. מה שאני עושה, יש לי את הניסיון הדרוש, יש לי את הכלים הדרושים, אני יודע בדיוק מה אתה רוצה, עשיתי תחקיר, עשיתי בדיוק, ואת כל זה אני יכול לשווק בלינקדין. אם אני אנסה לשווק את זה במקום אחר, יכול שזה יהיה פחות עם רספקט, זה פחות יתפוס. אז בלינקדין הוא כלי כן לעשות את זה. בסדר, מה שאני ממליץ בסופו של דבר זה, אם כבר יש איזושהי תנועה בדיגיטל, פייסבוק, אינסטגרם, להיכנס ללינקדין. איך לתפעל, איך לעשות זה כבר הרצאה בפני עצמה, אני לא רוצה להעביר פה הרצאה של איך לפתוח פרופיל, כי זה משעמם, ויש באינטרנט מלא חומרים על זה, לא חסר. אז זהו, זה ככה היה בקצרה, נשאר לי עוד קצת זמן, ואני אסיים. בואי נשאל לך שאלות. יאללה, שאלו שאלות. לפתוח פרופיל וזה סבבה, זה קל. תן לי דגשים חשובים שלא שמים לב אליהם בפרופיל בלינקדין. מעולה, מעולה. אנחנו נראים קודם כל על פרופיל באנגלית. אוקיי, פייסבוק אני יכול לרשום בעברית, הכל טוב, זה יעבור חלק. גם באינסטגרם זה עובר חלק אם אני רושם בעברית. בלינקדין אני ארשום באנגלית. למה? כי זה גם המיתוג שלי. ושתיים, הלינקדין הוא לא תומך עברית. אם אני רוצה שהלינקדין יעבוד בשבילי, שזו המטרה, שהלינקדין יעבוד בשבילי, אז קודם כל באנגלית, מקצועית, מיתוג. גם בגיבור והכל, כאילו, הכל באנגלית. בדיוק.